29. אתה למעלה, אתה למעלה כבר, זהו. אביחי, בואו קח את הג'יג. וואי, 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 חמור, אחי. וואו. וואו, וואו, וואו. אוקיי? כן. זה, ככה, שי, ככה, שי. לא, הוא לקח את הקלה. איזה עומק אתה? הוא לקח את הקלה. לא מאמין. הוא לקח את בפנים. הוא יצא, הוא יצא, אין לו ברירה, הוא חייב לצאת. הוא לא יתפוצץ לי החוט. אני לא מאמין. לבן סוסון, אחי.